הטכניון הוא מוסד מכונן למדינת ישראל. אני מאמין שלולא הטכניון ספק אם מדינת ישראל הייתה קמה. בן גוריון וחבריו, כשהכריזו על הקמת המדינה, הם ידעו שיש כאן בסיס הנדסי איתן. את השירות הצבאי שלי עשיתי בחיפה, וכל בוקר הייתי עובר למרגלות מדרגות הטכניון באדר, מסתכל על המדרגות וחושב, האם אי פעם אני אזכה לעלות במדרגות האלה כסטודנט? בשנת 1962 התחלתי ללמוד הנדסת מכונות, מאז אני קשור בטכניון. הטכניון היום ממשיך למלא את השליחות, ותרומתו למדינה היא בלתי תשוער.